מי שרוצה הוכחה שיש עוד מציאויות, שילך לישון. מה עוד הפעם? מי שרוצה הוכחה שיש עוד עולמות, שילך לישון. דמיין, זה עוד. כן, אבל אתה רוצה לראות, לא. אתה אומר, לא, אבל זה רק דמיון, לא מרגיש את זה. הלך לישון ותראה שתרגיש את זה, ואז אתה אומר, לא, אבל זה אמיתי וזה לא אמיתי. ואז הוא אומר, אבל מה ההבדל ביניהם? אז אין הבדל שפה אתה בטוח שזה אמיתי, וגם שם היית בטוח שזה אמיתי. למה תמיד אני מתעורר לחלום שאני חוזר לחיות באותה חיים שלי כרגע, ולא בחלום שאני בדיוק חלמתי שאני עשיר וכיף לי שם? לא, כי עברת ליקום אחר, עברת ליקום אחר. כן, אני רוצה להישאר שם, למה אני בוחר לחזור למציאות הזאת? תקשיב, כשאתה שם מת, אתה נכנס לפה, אז אתה חוזר. יש את כל הצורות כל הזמן, ואם מישהו עשיר חולם שהוא עני, אז למה שישאר שם? יש את כל הצורות, אתה פעם פה, פעם. בחלום אחר, אתה עמוד עם מיליון. איפה אנחנו? לפני שאת הולך לישון. כן, עמוד 195 למטה. כי הטיפשים חושבים שהעולם שלנו הוא חלום, וחלק מהאנשים האלו נדמה להם שכאשר אדם מת ועוזב את הגוף, אז הוא מתעורר מהחלום. וכיוצא בזה, שאר השקרים שאדם משקר את עצמו, והם לא מבינים שגם... רגע, בדיוק מה שדיברנו קודם. יש כאלה שחושבים שכשבן אדם מת הוא מתעורר מחלום. אוקיי, והם לא מבינים. כן, מתעורר מחלום מתעצב בזה שאר השקרים שאדם משקר את עצמו, והם לא מבינים שגם כאשר האדם מתעורר מהחלום, הרי שתמיד הוא עדיין נמצא בתוך חלום. וממילא ההתעוררות של האדם לא הועילה לו במאומה. נכון? אין... רגע, אם אני מת, אני מבין את מה שאני מבין גם עכשיו? לא, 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 בזה אני לא אגיד לו אולי. מה ההבדל? מה ההבדל? לא יודע, היית מת. לפני 40 שנה היית מת. כן, אבל רכשתי ידע. אז למה רכשת? כי איבדת אותו בסבב הקודם. רגע, רכשת. זה אומר שאולי קודם עליך, ואיבדת אותו. רוצה לעשות את זה בדיון הזה. לא עכשיו. לא. מה? יש ידע שלא הולך לאיבוד. כן. כלום. נשאר איתך לנצח. כן. את תמיד ידעת אותו, את תמיד ידעת אותו, ואת תמיד ידעי אותו, ואת לא יכולה לא לחשוב עליו. כל מה שאת חושבת, את חושבת עליו, פלוס שום דבר. הלאה. אז זה אומרים שאם אתה רוצה את האמת, תערוג את עצמך כאילו, תערוג את כל הערמות שלה, את כל מה שאתה חושב, כל מה שאתה אומר. אולי. אולי. ומי שיתבונן לתוך עצמו באמת, עד לקצה הראשון של התודעה העצמית שלו, הוא יראה את האחדות של המציאות שהיא נמצאת מחוץ לכל מקום ומחוץ לכל זמן. כי כפי שכבר התבאר, התודעה העצמית של האדם היא רק צורה, שקיומה הוא לא מחויב במציאות. ובדיוק כמו שאדם קיים, כך בדיוק הוא יכול שלא להיות קיים. ואין לאדם שום דרך לשלוט על קיומו של התודעה העצמית שלו. בדיוק כמו שאדם שנמצא בתוך החלום, שהוא לא יכול לשלוט אפילו לא על קיומו העצמי, ולמרות שנדמה לו שהוא שולט בכולי, הרי שהוא כלום ממש. מה זה אומר? אז זה אומר שמי שרוצה לדעת יש חלום, אין חלום וכו' וכו', הוא צריך להתבונן לתוך האני שלו, לקצה הראשון של התודעה העצמית. תבדוק מי זה זה שיודע שהוא קיים, ותנסה להבין מה קורה שם. אתה יודע שאתה קיים? כן. תבדוק איך אני יודע שאני קיים, מה גורם לכך שאני יודע שאני קיים, מי יודע שהוא קיים. תבדוק את זה. אם אתה תבדוק את זה, אתה תגלה שאתה בסוף זה צורה של זמן ומקום, ושהקיום שלך לא מחויב, ואתה יכול להיות קיים, יכול להיות לא קיים, ויש אני ויש לא אני, ויש מחוץ לאני והלא אני, שזה אומר שאין הבדל בין אני ללא אני. ואז אתה בעצם מגלה שבמהות שלך אין הבדל בין אני ללא אני, דיינו יש מחוץ לחלום, מחוץ לאני והלא אני. אז אני לא מבינה מה זה אני הראשון. כן, מה כתוב? איפה כתוב אני הראשון? אז הנה, אז תשאלי עליו, אמרת הקראת. הקראת אני מחפש את הטקסט, אמרת. מה כתוב? לא כתוב פה אני הראשון, כתוב? לא כתוב, אבל זה לא משנה. אני הראשון פירושו המקום שאין בו הבדל בין אני ללא אני. המקיף. את רוצה שנקרא ללא אני? הלא אני הראשון. בסדר? אבל מה שכתוב פה, שבן אדם לדוגמה בתוך חלום, אז הוא חושב שהוא שולט על הקיום העצמי שלו, אבל מצד האמת, כשאתה בתוך חלום, אתה לא באמת שולט על הקיום העצמי שלך. נגיד שעכשיו אתה ישן, ויש שם אנשים בחלום, הם מדברים איתך, הם עושים סיפורים, הם מתכננים תכנונים, אבל אם אתה בשנייה מפסיק לחשוב עליהם, הם אינם. נכון? כן,
נכון? לפחות בפרספקטיבה שלנו הם אינם. נכון, בחלום זה קל. בחלומות שלי גם חיים אני קופץ. מה שבאתי להגיד שגם אתה, רגע, מה שבאתי להגיד שגם אתה, אתה מתכנן, ומחר אני אעשה, וזה, וזה. אבל אם מישהו, זה שחולם אותנו, אם הוא רוצה, פשק, אין אותך. אז על זה אני אומר, סתם דוגמה קטע אחר, רבות מחשבות בלב יש, ועצת השם יתקעו. אבל עכשיו אתה מצאה אותי מהדברים האלה, כאילו... למה? זה אותו דבר. זה בדיוק מה שאמרת, לא? זה בדיוק מה שאמרתי. אבל מה בדיוק מה שאמרת? אבל אתה אלוהים. אמרתי שאתה יכול לתכנן מלא תכנונים, ובסוף מי שהחליט מה קורה לו, זה מי שחולם אותך. וציטטת. אז כאילו מה שאתה אומר, לא, כן, אבל אני מתכוון, לא אני אלוהים משחרר, מישהו שאני צריך להתפלל אליו. אבל מה, לא, אתה לא יכול להתפלל אליו כי הוא גורם לך להתפלל אליו. הוא גורם לי להתפלל. הוא מפעיל אותך, הוא מפעיל אותך. הוא מפעיל אותך. תחשוב שעכשיו אתה רואה תום וג'רי בסרט. אוקיי. ותום, יש סצנות, לפעמים במצוירים, שהדמות המצוירת מדברת עם הבימאי. נכון. נגיד יש את ההוא צונח, והוא אומר אולי תפסיקו את הסצנה לפני שאני מתחסק. עכשיו רגע, הוא פנה לבימאי, נכון? הוא התפלל, אבל מי, הוא באמת התפלל? לא. ומישהו גרם לו להגיד את זה. אתה מבין, כשאתה אומר, אני מתפלל, אלוהים תעזור לי, תעזור לי, זה אלוהים לוקח את הבובה, אומר, תעזור לי, תעזור לי. אבל זה חפת הכל, כאילו. למה? גם מה שאתה חושב עכשיו, גם זה עושים את זה עכשיו. מה עושים? אלוהים עכשיו גורם לך לחשוב שזה חרת. זה אני חושב על עצמי כאלוהים, אבל ככה. אתה כאלוהים בוחר לחלק את עצמך לאינסוף חלקים, ושכל חלק יהיה לו דעה אחרת, מחשבה אחרת וכו' וכו'. הלאה. ומי שיתבונן לתוכו פנימה יראה כי גם מה שנקרא אצל האדם אני וגם מה שנקרא אצל האדם לא אני, שתי הישויות האלו הן בעצם צורה חיצונית של הישות האחרת, פנימית יותר, שבה אין שום הפרדה בין האני של האדם לבין כל מה שהוא שונה מהאני של האדם. ובאחדות של המציאות, גם המקום והזמן, גם הם לא יותר מאשר צורות שונות שמתאחדות לישות אחת ממש, שהיא חסרת הצורה של המקום והזמן. כפי שהסברנו הרבה פעמים, בשורש אין הבדל בין אני לא אני, הזמן והמקום זה גם צורה של אין זמן ומקום, שזה ישות אחת. אוקיי. והישות הראשונה... והישות הראשונה שהיא... נכון, זה ברור. לא ברור את הצורה. אוקיי. והישות הראשונה... והישות הראשונה שהיא זו שבתוכה כל הדברים נמצאים. היא לא נמצאת בתוך שום ישות אחרת, משום שהיא עצמה הישות הראשונה, ששם אין שום נפרד כלל, ונקודת מבט מסוימת. נגרי את הצורה, מה זה אומר? זאת אומרת ככה, אם היינו מאחדים את כל הדברים, היינו מגיעים לשתי ישויות, אז היינו רואים שיש משהו שמקיף אותם. אז שתיהם נמצאות בתוך המקיף שלהם. אבל כשהגעת למקיף שמקיף את הכל, אז הוא מקיף את הכל. אז הוא לא נמצא, אז הוא עצמו המקיף. הוא המקיף. זה לא שהוא נמצא בתוך מקיף, הוא המקיף. הבנו את זה? השאלה נשאלת היא, זה אולי יש חלום בתוך חלום, בתוך חלום, בתוך חלום, שאומרת לא, כי בסוף לכל המקיפים, בסוף אם אתה תתבונן פנימה אתה תראה שהכל אחד, וכשהכל אחד הגעת למקום שאין בו כבר בתוך, לפני, אחרי. זאת אומרת, האחד הזה אין לו צורה, אין לו הגדרה בכלל, כי אם אני עושה לו הגדרה אז אני עוד הפעם עושה לו אין, ואני עוד הפעם עושה לו מקיף. נכון, יפה. אחד זה ביטוי למשהו. כן, אחד הזה הוא גם הגדרה. אחד זה מהקונספט של האחד. ומנקודת מבט מסוימת? נקודת מבט מסוימת, גם האחדות הראשונה של המציאות, גם היא נמצאת בתוך האחדות גדולה יותר. בתוך האחדות גדולה יותר. אבל רגע, שנייה, אבל מנקודת מבט אחרת, אתה יכול להגיד, לא, גם המקיף ההוא, הוא שונה ממה שבתוכו. אתה יכול להגיד, כמו נגיד חלום בתוך חלום בתוך חלום בתוך חלום עד שהגענו, ואתה יכול, תגיד שיש לנו חלום בתוך חלום בתוך חלום בתוך חלום, אתה יכול להגיד, וכל הרצף הזה הוא כולו בתוך חלום אחד. שהוא בתוך חלום בתוך חלום, וכל הרצף הזה הוא עצמו בתוך עוד זה. עכשיו מה זה אומר? זה אומר שאתה יכול להגיד שכל המהות של הדברים היא אחת, אבל נפרדת מהדברים עצמם. כן. אז אם נפרדת מהדברים עצמם, זה עושה שעוד מקיף. נגיד שהגענו למסקנה, יש אני, יש לא אני, אז יש מקיף אחד. נכון. שאין הבדל בין אני ללא אני. נכון? אבל אז יש הבדל, אבל אז יש הבדל בין בין המקיף שבין... בין המקיף. לבין המקיף. שהוא כאילו אחדות עוד יותר גדולה, שהוא כאילו לא רק אחדות של כל ההפכים, אלא אחדות של כל ההפכים פלוס האחדות עצמה. זה כאילו מאחד את המקיף החיצוני פלוס הנפרדות. יש כאילו את היש להם, ואז יש את המקיף.
עכשיו תקיד שלושתם. את שלושתם. את שלושתם. שהוא כאילו מאחד, שאין הבדל בין אחדות לנפרדות. ואז הוא יצורה? מה? וגם זה אתה משיך הלאה. יש יצורה בתוך מרות, בתוך צורה. כל דבר, תקשיבו, תקשיבו, יש פה שתי פרספקטיבות. כשאתה בתוך נפרדות, אתה לא יכול להגיד שזה המקיף, כי אתה אדם בנפרדות. אבל ברגע שהגעת לאחד, עכשיו אתה יכול להתייחס אליו שתי פרספקטיבות. אתה יכול להגיד שהוא מקיף וזהו, ואתה יכול להגיד לא. הוא עצמו צורה כי הוא שונה ממה שלא הוא, ואז בוא נקיף אותו עוד פעם. אז אין הבדל בין זה, בין המקיף הראשון, איך שקראת את הישות הראשונה, לבין כוס, שאחר כך אתה בודק כוס מכללת בכל הכוסות. תלוי מאיפה, רגע, תלוי עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. יש לנו ככה, יש לנו את עולם הנפרדות. אתה לא יכול להגיד שאתה זה הוא. יש שינוי כלשהו. זה לא אחד. משהו חיים הבדל. עכשיו, ברגע שהגעת לאחד, למהות שאין שום הבדל, אז גמרנו את השאלה. אין הבדל, אין ממה, למה, כמה, אין נגמר. עכשיו, אבל עדיין אתה יכול להסתכל על האחדות מתוך מקום שזה נגמר, אבל זה עוד לא נגמר. אתה יכול להגיד לא, אבל זה שונה מהצורות. אז אתה יכול להגיד, טוב, אז בוא נעשה מהות יותר גדולה שמקיפה את המהות ואת הצורות. אז אתה יכול להגיד, כן, אז עכשיו הגענו למהות היותר גדולה? טוב, אז היא שונה ממה שזה לא היא. אז בוא נעשה עוד מהות. אז זה שונה ממה שלא היא. כמו שאמרתי, צריך להגיד, המהות זה לא הגדרה, שאין לה הגדרה. כי אם אני אגדיר אותה איכשהו, אבל הגדר אותה, אבל אתה תמיד מגדיר אותה. אבל אני אומר, אתה אומר שהיא שונה מהנפרדות שבה, אז היא בעצם הגדרה. כשאתה אומר שזה ללא הגדרה, זה גם הגדרה. זאת אומרת, זה אין לו שום הגדרה. מה שאתה עושה? אז אני בילוב. אני מסביר לכם, תקשיבו, תקשיבו. אני, תקשיבו, תקשיבו משהו. אנשים כל הזמן שואלים, יש אלוהים, אין אלוהים, אוקיי? זהו, שמע? לא, בסדר. אחת השאלות הכי בסיסיות, יש אלוהים, אין אלוהים, אוקיי? יש סיבה, אין סיבה. יש תשובה, אין תשובה, אוקיי? יש לזה סוף, אין לזה סוף. יש פה עוד שתי התשובות. זה מסביר לך שתבין שמצד אחד יש אלוהים, מעל אלוהים, מעל אלוהים, מעל אלוהים, מעל אלוהים. למה חייב להיות אלוהים מעל אלוהים? כי אם יש אלוהים ויש בריאה, אז הוא כבר לא, אז הוא כבר לא אינסופי. אז חייב להיות מישהו שיאחד אותו וזה, אז יש, אז אתה אומר, טוב, אז מצאנו את האלוהים הראשון. אז אם הוא ראשון ויש משהו שזה לא הוא, או יכול להיות משהו שהפוך ממנו, אז יש עוד ראשון, יש עוד אלוהים, עוד אלוהים, עוד אלוהים. ומצד שני, בסוף זה אחד, כי ברגע שהגעת לאלוהים המקיף, אז כבר מה ההבדל? בוא נקרא את המשך הפסקה, מה כתוב, אבל האחדות. השנייה. תקרא עוד פעם, מנקודת מבט מסוימת. רק שנייה, איפה אני, שנייה, באתי. במנקודת מבט מסוימת, גם האחדות הראשונה של המציאות, גם היא נמצאת בתוך האחדות גדולה יותר. אבל האחדות הגדולה יותר היא ישות אחת ממש, עם האחדות החיצונית ביותר של המציאות, שהיא הפנימית ביותר של הנפרדות שלנו. זאת אומרת, כן, בוא נראה מבנת. זאת אומרת, בסופו של דבר, אם יש מקיף יותר גדול, כאילו, בוא נגיד, על ה... יש פה שני הפכים, תסתכלו, תסתכלו. יש לנו את הנפרדות, נסביר, יש לנו את הנפרדות. נפרדות, דבר שונה מדבר. כל הדברים ששונים זה מזה, יש להם מכנה משותף. מה שנקרא, הקבוצה הגדולה ביותר, המקיף הגדול ביותר. קח את כל הדברים, תן להם מכנה משותף, זה סך כל הדברים. עכשיו, פה, האם נעצרנו? כן או לא? לא. התשובה, גם כן וגם לא. מצד אחד, אתה חוגיד לא. עכשיו בוא נעשה קבוצה שתכיל בתוכה את הקבוצה הגדולה ביותר, פלוס סך כל הדברים, כישות נפרדת. האם...